קצת יומיומי אולי. אה, לא יודעת. אה, היה יומיומי. אז אתה תעלה יומיומי. דבר. שהוא אומר, אני רוצה להעלות משהו יומיומי, הוא בעצם מלביש בזה משהו אחר. מה הוא מלביש? לא, אני רוצה לומר מלביש. מה הוא מלביש? קודם שאלתי אותו, יש לך מה לשאול? אמר לו. ואז היא אמרה שהיא רוצה לשאול, ואז ישר הוא אמר, רגע, אבל מה שאני רוצה לשאול? כי אם היא תמשוך לכיוון אחר, כי אם לא היה לך שום שאלה שמציקה לך, לא אכפת לך אם זה יומיומי, או חד שנתי, או פעם בחיים. אתה אומר, לא, יש לי שאלה שמציקה לי, אני צריך לדעת שזה קשור לשאלה הזאת. כי אם לא היה שום דבר שמציק לך, אז לא היה אכפת לך אם זה יומיומי או פילוסופי. אבל זה גם אכפת לך. אז יאללה, מה אכפת לך? מה היומיומי? מה אני צריך לחשוב? אתה לפני שנייה היית לחוץ שאנחנו לא בורחים לפילוסופיה. אבל רק רציתי להראות לכם משהו. שימו לב, הוא בסך הכל אמר משפט תמים. שזה יהיה היומיומי. ובזה בעצם הוא הסגיר את זה שיש לו שאלה יומית. כי אם לא הייתה לו שאלה יומית, אז זה היה שווה. זאת אומרת, שזה יהיה יומיומי, פירושו אומר, אני לא רוצה שזה לא יהיה יומיומי. פירושו, אני רוצה שזה יהיה יומיומי, כי יש לי פה יותר חיסרון. יש לך פה יותר חיסרון, כנראה שיש משהו יומיומי שמציג לך. לא בטוח. אז מה אכפת לך אם זה יומיומי או לא? אז זה שווה? כדי שיהיה לזה יותר... מה אכפת לך אבל? כדי שיהיה יותר מוחשיות. לדוגמה, סוברת שאתה אומר, שאתה רוצה משהו יותר מוחשי. למרות שהיית יכול להגיד, אם זה באמת היה רק בגלל המוחשיות, אז היית אומר, אני רוצה שאם אתה מסביר את זה, תנסה לתת דוגמאות יומיומיות. ואתה לא אמרת, תקשיב, תיתן דוגמאות יומיומיות. אתה אמרת, אני רוצה שהנושא יהיה יומיומי. וזה הניתוח שלך ללמה. אז מה ללמה? זאת אומרת, אתה ככה אתה ניתוח יותר, כאילו, אתה אמרת, אני אמרתי את זה ככה, כי הכוונה שלי כזאת, כמו שאתה אמרת, אז אומר, אם הכוונה שלי הייתה שזה יהיה משהו כאילו רק בדוגמאות, אז אני מבקש לך את הדוגמאות ולא שואל את זה כך. למה? כי זה סוג של אמונה, כי אני מניח שבן אדם אומר את מה שהוא רוצה. הגיוני. ואתה דבר, אני מניח שאם יש לך רצון, ואתה רוצה להשיג אותו, אתה תגיד בצורה הכי ברורה מה אתה רוצה. עכשיו, אם מה שהיה חסר לך זה דוגמאות, אז היית אומר, תקשיב, חסר לי דוגמאות. כי זה הכי הגיוני. אבל אם אתה אמרת משהו אחר, אז למה שאני אחשוב אולי הוא התכוון להגיד שחסר לו דוגמאות? או שיכול להיות שהתכוון להגיד, תמיד? אבל כשאתה אמרת, אני רוצה שזה יהיה יומיומי, אתה דיברת על השאלה עצמה. לא דיברת על התשובה. לא אמרת, אני רוצה שהתשובה תהיה יומיומית. אתה אמרת, אני רוצה שהשאלה תהיה יומיומית. נכון או נכון? יפה. אוקיי, אז מה הנושא יש לך? נזכרת בנושא? כן.